שלום, אני תמיר נאור, אני מתחרה בנינג'ה ישראל, סטודנט לפסיכולוגיה התפתחותית ומאמן נינג'ה לילדים. מה שאני עושה, אני עובד עם ילדים מגיל 2.5 ועד 9, נותן להם פתרונות, מפתח ביטחון עצמי, דרך עבודה ישירה מולם ועם ההורים. כשהגעתי לסקסס, באתי בשביל לקבל באמת את ההכוונה המקצועית, איך אני הופך את הפעילות המאוד מאוד מעצימה שלי, למשהו שהוא יכול להיות סקיילבילי ואימפריה, בין אם זה בארץ ובעולם. כשראיתי מה אלעד הדר עושה, עקפתי אחריו בשיעורים היומיים שלו, זה הביא לי המון אינדיקציה לקודם כל כלים שאני יכול כבר עכשיו ליישם, ואמרתי, אני חייב לבוא לפגוש אותו, במיוחד שהפגישה הראשונה הייתה חינם. באתי לפגישה, הסברתי לו את כל מה שאני עושה, והבנתי כמה שאני מרגיש כרגע מוצף, שאני לא יודע איך אני מגיע ליעדים שלי, להגדיל את העוקבים שלי, להגדיל את הכמות לקוחות שלי, להכניס מדריכים חדשים. הוא הביא לי כמה המלצות מאוד בסיסיות, שממש ממש שינו לי את התפיסה בנוגע לאיך להתקדם, ומה הדרך שלי לסקלביליות. העצה שהוא הביא לי באותו רגע, באמת שינתה לי מקצה לקצה את השגרה שלי, לצלם את השיעורים שאני מעביר. וכשהוא עשה את זה, אני הצלחתי להבין שאני יכול ככה גם ליצור סרטונים נורא ויראליים בטיקטוק, אולי חלקכם ראיתם אותם, ושנית, להכשיר מדריכים בצורה מקצועית כמו שצריך. וזה בדיוק מה שאני גם עושה בעסק שלי, להצליח להביא לאנשים את ה-common sense בכפית, ישר לפה, כדי שהם יצליחו להגיע לתוצאות. אני הגעתי לתוצאות, אז תצטרפו גם ותקבלו גם.